שאתה תוכל לתת אמון. אתה מבין את זה? כן, כן, אני חושב. זאת אומרת, שיש משהו שאתה רוצה אותו, שבאמצעות זה שאתה נותן אמון באנשים, באמצעות זה אתה ממלא אותו, וברגע שהיא בגדה בך, זה בעצם גרם לכך שלא תוכל לתת אמון, ועכשיו זה בעצם לא נותן לך לפתור את הבעיה עוד יותר פנימית. אתה הבנת אותי? לגמרי. תסביר. שאם אני רוצה כאילו לתת אמון בבן אדם, וברגע שהיא באה ועשתה דבר כזה, אז בעצם היא יצרה עולם שאני לא יכול להאמין באף אחד. אז אני פה, נהיה לי פה בעיה. כי זה שאתה נותן אמון, זה עצמו פתרון בכלל לבעיה עוד יותר עמוקה. ומה אכפת לך שאתה לא יכול לתת אמון באנשים? או כזו מה יכולת לתת לך? ולמה כל כך חשוב לך לתת אמון? מה זה נותן לך שאתה נותן אמון? לא נותן לך כלום. רגע, שנייה, תעצור. בוא נניח שזה לא נותן לך כלום. לא, לא יודע מה. מבחינתך, לא, רגע, שנייה. סדר. בוא, לא, עכשיו לא יוצא לך מזה כלום. אבל אם היית יכול לתת אמון, מה היה יוצא לך מזה? מה היה יוצא לי מזה, אם היית יכול לתת אמון? כן. זה לסמוך על אנשים, ומה זה יוצא לך מזה שאתה יכול לסמוך על אנשים? אנחנו בעצם מנסים לגשש מה באמת חשוב לך. הבנתי אותך, מה זה לסמוך על אנשים? לא, אם היית יכול לסמוך על אנשים בעיניים עצומות, אף יותר כיף בחיים? נגיד שאתה יכול לסמוך, למה? יותר קל, יותר נוח, אתה לא חי ב... אם אתה באמת, כמו שאתה אומר, בעיניים עצומות, אז אתה לא חי בחששות, בפחד שיעשו לך או יקרה לך, אתה לא חי בסרט הזה. זאת אומרת, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אתה לחוץ? לא. אם אתה לחוץ, מה המיתרון? לשתות מים. נכון. אחרי שאתה שותה מים, אתה צריך לעשות, להגיע למפגש. אבל אתה כבר במפגש. תותח. לא, אני שמח כי הוא... תקשיב, תותח. מה הוא? השאלה של השאלה של השאלה של השאלה של השאלה. כאילו, איפה הבעיה האמיתית? כן. בגלל זה הוא כל כך הרבה שאלות פה בעוד. סדר, צריך. לא, פעם אחת הגיע הזמן לבדוק את הסיפור, נכון? תודה. עכשיו בואו נתחיל מההתחלה. תקשיב, מה זה מההתחלה? הכוונה זה כמו עושים עצור, גיבוש מסקנות ומתקדמים. זה הכוונה מההתחלה. זה לא בואו נתחיל מההתחלה. כאילו, ההתחלה שלנו זה כבר התקדמות. אוקיי. עכשיו בואו נתחיל מההתחלה. עכשיו תתרכז טוב, ואם תפספס משהו, אחר כך יש לך וידאו. אתה יכול לשמוע. מה, בעיקרון, אחר כך אתה יכול לחזור בווידאו לשמוע את הכל מההתחלה. לראות את המהלך. בווידאו אני לא... לא, אם בסדר, טוב, שכח, למה? כי כולם יקופצים ברקע. שכח, בוא נתקדם. אתה אומר לו, עצור, רק כמו שאתה אומר לי. כן, זה תגיד לו בהפסקה, בבקשה, שלמד... הוא רוצה להיות מפורסם, אתה מבין? אז הוא אומר לפחות, אם לא זה, לפחות דרך ה... טוב, בוא נתקדם, תקשיב. מה אמרת בעצם? אמרת... מה אמרת? אמרת כזה דבר. אמרת, למה כל כך חשוב לי לתת אמון? ואיך אני גיליתי? למה חשוב לך לתת אמון בשביל שיבינו את המהלך? אמרתי לו, ואם יכולת לתת אמון בכולם כל הזמן, זה היה גורם לך להרגיש יותר טוב? כן. למה? כי אז אמרת, לא הייתי חי בפחדים, לא הייתי חי, הייתי חי בפחות פחדים, לא הייתי צריך לדאוג שידפקו אותי. זאת אומרת, שבתוכך בפנים יש פחד רציני שלא ידפקו אותך. שיבת הסוף. יש פחד רציני שלא ידפקו לך, שלא יקרה לך דבר רע. ואיך אתה מנסה להתמודד עם זה, או איך ניסית להתמודד עם זה, על ידי זה שאמרת, בוא ניתן אמון באנשים. הם לא ידפקו אותי, אפשר לסמוך עליהם, וזה וזה. עכשיו, ככל שאתה מצליח לתת יותר אמון באנשים, אתה יותר נרגע שלא יקרה לך דבר רע. עכשיו, זאת אומרת, שאם היית מצליח לתת אמון באנשים, היית השם בלב יותר בשקט, כי אתה לא חושב שולחים לדפוק אותך. עכשיו, בגלל שהיא בגדה בך, היא בעצם לימדה אותך שאתה לא יכול לתת אמון. מה זה בעצם גרם? זה בעצם מציף את כל הפחדים שלך שאולי ידפקו אותך. זאת אומרת, זה בכלל לא אכפת לך שהיא בגדה בך. היא אכפת לך. אבל מה שבאמת אכפת לך, זה שעכשיו בגללה אני מפחד שאולי ידפקו אותי. כי אם היא לא הייתה בוגדת בי, הייתי יכול לשקר את עצמי או לשלוט את עצמי שאני יכול לתת אמון. עכשיו שהיא בגדה בי, אז אני כבר לא יכול לתת יותר אמון. אז אני מפחד, אז מה הבעיה? שעכשיו אני מפחד שיתפקו אותי, אני לא יכול לתת אמון. אתה מבין אותי? לגמרי. זאת אומרת, עכשיו אם נתחיל את כל מההתחלה, אז זה עובד ככה. אני קם בבוקר ומפחד שיתפקו אותי. אף
מפחד שיהיה לי רע, מפחד שזה וזה וזה וזה, ובגלל זה יש לי מועקות. ואם מישהו יגיד לך, תיתן אמון, תגיד לו, אני לא יכול לתת אמון, כי כבר בגדו בי. אבל זה בכלל נספח, זה נספח צדדי, אבל זה לא הבעיה שבגדו בך. זה שבגדו בי, זה גורם לכך שאני לא יכול לתת אמון. זה שאני לא יכול לתת אמון, למה זה בעיה? כי עכשיו אני מפחד שידפקו אותי. זאת אומרת, אז מה הבעיה האמיתית? שאני לא יכול לתת אמון. לא. זה בגלל שאתה לא יכול לתת אמון, לכן אתה לא יכול לפתור את הבעיה שאתה מפחד שידפקו אותך. אבל זה לא בעיה שאתה לא יכול לתת אמון, אז אל תיתן אמון. לא, אבל אם אני לא נותן אמון, זה גורם לי להרגיש מאוד רע. כי אני מפחד שידפקו אותי. נכון? מה אתה מבין? זאת אומרת, שמה פוגע בך? דרך אגב, דרך אגב, זה חוץ מהאגו, דרך אגב, כי גם סיפור האגו בכלל נספח בפני עצמו. שמרת פגעו בי באגו, שבזה עוד איזה נספחים. זה לא רק על האמון. זה עוד דברים. אני הרבה נספחים. לא, לדוגמה, אני תכף עוד נגיד, אבל בוא נלך על הנספח הזה. בוא נלך על זה. דבר. על האמון? מה הבנת? כן, בוא נדבר עליו, על האמון. שבעקבות כאילו מה שבעקבות שהיא בגדה בי, מה שקרה, כאילו אם זה לא היה קורה, אז היא אולי הייתי יכול להגיד לעצמי טוב, אבל אני משקר כאילו את עצמי, אני אולי יכול להאמין בה, שאני לא יקר שם. ובגלל מה שקרה, אז היא גרמה לי כאילו להגיע למצב, שהרס לך את האיכות חיים. הרס לי כאילו את האמון באנשים. ואז אם אני כבר לא מאמין באנשים, אז עושה לי רע. ואז כל הזמן אני מפחד שלא יצפקו אותי. אז אני בבעיה. זאת אומרת שזה מה שמציג לך. עכשיו בוא נלך, אוקיי, בוא נזרום עם זה קדימה. דרך אגב, לגבי האגו, יש עוד דברים, זה לא רק על האמון. לדוגמה, הרגשתי שאני לא שווה, הרגשתי שאני לא אוהב את עצמי, שלא אוהבים אותי, יש עוד הרבה זה נספחים לסיפור של הבגידה. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. לו יצויר, תתרכז טוב טוב. לו יצויר, מה אמרנו בתרשים? מועקה, נובעת מזה שבגדו בי, שזה גורם לי שאני לא יכול לתת אמון, וזה גורם לכך שאני מפחד שידפקו אותי. זאת אומרת שאם לא הייתי מפחד שידפקו אותי, הייתי אומר, לא צריך לתת אמון. לא אכפת לי שפגעו לי באמון. אני לא במועקה. אתה מבין? עוד הפעם? כן. תסביר לך, אתה יודע מה? אולי, רק... אתה רוצה להסביר? לא, תסביר. שאם... תסביר. לא, את המשפט האחרון שם. לא, סבא, סבא, הוא לא. ברור זה שלוש מילים, תקשיב. מה אמרנו מההתחלה? מועקה, כי בגדו בי, הפרו את האמון, אני מפחד שאנשים ידפקו אותי. מסקנה, איפה הכל מתחיל? בזה שאני מפחד שאנשים ידפקו אותי. ולמה אני מפחד שידפקו אותי? אני מפחד שיהיה לי רע. אוקיי, עכשיו. זאת אומרת שאם לא הייתי מפחד שידפקו אותי, לא הייתי צריך לתת אמון. אז לא אכפת לי שהפרו לי את האמון. זה בדיוק כי זה הולך אחורה. אתה מתחיל מפה, הולך לשם, ואז אתה חוזר אחורה. זאת אומרת שהכל מתחיל... אתה מתחיל ממועקה. נכנס פנימה. נכנס פנימה ויוצא החוצה. אז אני מראה לך שאם לא היית מפחד שידפקו אותך... לא היה לי מועקה. אם היית אומר לא מפחד שידפקו אותי, עכשיו, אם לא היה לך מועקה... רגע, אם היית אומר לא מפחד שידפקו אותי, אז לא אכפת לי שאני לא יכול לתת אמון, אז לא אכפת לי שהפר אותה אמון, אז אני לא במועקה. וכל זה, זה מהצד שהמועקה היא בגלל האמון. מצדדים נוספים, יכול להיות שעוד הייתה בעיה. זאת אומרת, אם היינו מבטלים את זה, היה פחות מועקה. יכול להיות שהיה עדיין מועקה מסיבות אחרות, אבל היה פחות מועקה. הגיוני לך? הגיוני למועקה. יפה, בוא תסביר. אם כאילו יש לי מועקה, ואז אני צריך לתת אמון באנשים, ככה זה הולך, רגע. יש לך מועקה כי בגדו לך בידו. יש לי מועקה כי בגדו. יש לי מועקה כי בגדו בי. אחת מהסיבות זה כי בגדו בי. אחת מהסיבות כי בגדו בי. הסיבה, יותר אני לא יכול להאמין באנשים. ואז מה זה גורם? איזה בעיה? שאני לא יכול לסמוך על אנשים. ואז אם אני לא יכול לסמוך על אנשים... אז מה הבעיה? אז אני מפחד שידפקו אותי. אני מפחד שידפקו אותי. מסקנה. מסקנה שאין לי אמון באנשים. אם אני לא אפחד שידפקו אותי. אם אני לא אפחד שידפקו אותי. אז? לא, בשרשרת אחורה עכשיו. אתה תתחיל את זה מההתחלה. יש לי מועקה כי... תכניס, תיכנס פנימה. יש לי מועקה כי אני... כי בגדו בי. נכון. וזה גרם לכך ש... וזה גרם לכך שאני לא יכול להאמין באנשים.
ואז זה גורם לי לכך ש... ואז גורם לי לכך ש... מה הבעיה בזה שאתה לא יכול לתת אמון? אה, לא יכול לסמוך לאנשים. וזה גורם לכך ש... לא, זהו, שאני לא יכול לסמוך לאנשים. ואז מה הבעיה בזה? אני מפחד שצפקו. לא, אתה מבין שזאת הבעיה. אז מה הבעיה בזה שאתה לא יכול לסמוך לאנשים? מה לסמוך עליהם? מה לסמוך על אף אחד? מה הבעיה? אני אגיד, לא לסמוך, לא, אבל תגיד, אתה צריך להגיד, אני גם לא רוצה לסמוך, כאילו להשתחרר גם מהרצון לסמוך. הבנתי. כי אם אתה תגיד, אני לא סומך, אבל אני לא רוצה לסמוך. אז היא דפקה לי את התוכניות, אני תכננתי לסמוך על אנשים, עכשיו היא בגלל מי אנשים. עכשיו היא דיון... אני לא רוצה לסמוך על אנשים. אבל אתה באמת לא רוצה לסמוך על אנשים? טוב, אם עכשיו אני אתן לך לסמוך על כולם, נגיד, שכולם עכשיו אתה יכול לסמוך עליהם בעיניים עצמו, זה יגרום לך להרגיש יותר טוב? למה יש מצב? כן, אם אתה יכול לסמוך על כך, אני אמרו. אם הייתי אומר לך, אם הייתי אומר לך, כולם רוצים את טובתך, הכל טוב. אתה יכול לסמוך על מיני המצומות. עולה, יושן כמו תינוק, כמה, הכל טוב, העולם לא... יפה, זאת אומרת שהיא דווקא לך את התוכניות. אבל איזושהי בגדה בך, אם בעצם אומר לך, תקשיב, אתה לא תוכל יותר לסמוך על אנשים. אבל איך אני משחרר את זה? רגע, קודם כל אנחנו מסכימים. מסכימים 100%. יפה, מה הבנת מההתחלה? שהנה בגדה בי. לא, אם יש לי מועקה בגלל שהיא בגדה בי, ואז אני לא יכול לסמוך על אנשים. לא, רגע, זה לסמוך על אנשים. וואה, רבית אני שוכח. מה הבעיה? אה, שיתפקו אותי. ואם אני מפחד שיתפקו אותי, הוא שיגע על זה, אני אגיד לזה, אני שיגע על זה. תדבר מתוך עצמך, אל תנסה לחזור אחריי. לא, אני מנסה, אני לא מה אתה חושב? אני מנסה להבין את זה. בסדר, אז מה עושים את זה? כאילו מה שאתה אומר, אם אני חוזר, אתה מנסה, אתה יודע, במוח, כאילו להבין את זה. אני אתן לך דוגמה, זה כמו נגיד שיש משהו שדוחף משהו, שדוחף משהו, שדוחף משהו. שאם תוריד את הראשון, נפל כולם. קומה ראשונה, בנויה על קומה. כן, נראה שהיא. עכשיו אם תוריד את הראשון, נפל כולם. אם אני אוריד משפט אחד מכל הרביעייה הזאת, הכל ליפול? כן, עשינו רצף. יפה. מה שאני מנסה להביא אותך להבנה, שתבין, שאם אתה תוכל לעמוד מול המראה ולהגיד, לא אכפת לי שידפקו אותי. אם תוכל להגיד את זה בלב שלם, אז השתחררת מהצורך לתת אמון, ואז אתה אומר, מה אכפת לי שהיא הפרה את האמון? אני גם לא רוצה לתת אמון בכלל, זה לא נותן שום דבר. מהצד הזה, יכול להיות שיהיה עוד בעיות, שפגע לי באגו, שהרגשתי שלא אוהבים אותי, זה משהו אחר. אותו בעיה, אותו בעיה אחת. אני אומר, אם אתה תהיה מסוגל לעמוד מול המראה, ואתה יודע מי נמצא בצד השני של המראה? אני. אתה. אבל לא, אתה אמיתי חיקוי. בוא נעשה. אני חיקוי, זה אני. אם עכשיו מישהו יורה במראה, אתה נלחץ? מה אני עושה? אתה עכשיו עומד מול המראה. אתה עומד מול מראה. מישהו בא למראה ונותן למראה אגרוף. אתה כואב לך? כואב לי? כן, למראה הוא נתן אגרוף. לא כואב לי, איך? אז זה לא אתה במראה. אז מי זה? חיקוי, חיקוי. זוגי ארש. מישהו שנראה כמוך. תקשיב, זה מישהו שנראה כמוך, זה לא אתה. אז אני, אם אני לא מרואים, אני מסתכל על המראה ואני לא מרוצה עם עצמי, אני אגיד לעצמי, זה לא אני. גם ככה.